ביטוי נוסף, מונח נוסף שלימדתי אתכם, זה בעצם, המונח נקרא, זוכרים שאמרתי לכם כמו אפרסמון, אוקסימורון. אוקסימורון זה כשיש צמד מילים שהן סותרות אחת את השנייה, והם בעצם מחברים אותם יחד, כדי שזה ייצור משהו שהוא מעבר לדמיון, וזה רק יעצים את הדבר. אני אסביר. למשל שאומרים, השתיקה רועמת. זאת אומרת, יש יותר מדי, הם שותקים יותר מדי, כשמרוב שהם שותקים ולא מדברים, סימן שזה רק רועם, זה רק רועש, שתיקה רועמת, סימן שיש פה איזה, בשתיקה הזאת הרבה, עדיף שיצעק, עדיף שיחסו, עדיף שידברו, זה לא יהיה כל כך מפחיד. ברגע שאמרו שתיקה, שזה שקט, רועמת, שזה רעש, אמרו, השתיקה הזאת רועמת, שזה אוקסימורון, השתיקה הזאת היא מאוד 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 חזקה, מאוד, אוקיי? אז זה למשל, זה בעצם דוגמה לאוקסימורון. עכשיו, הקיצוניות עכשיו, זה גם לא רק במילים, זה גם במילה ומאפיין שלה. זאת אומרת, אני אסביר, והנה האוקסימורון העיקרי שיש פה. דיברנו על תפוחים כבעצם הסמל, המוטיב, אז בעצם יש פה אוקסימורון שבשם של הסיפור, תפוחים מן המדבר. הרי זה לא יכול להיות שתפוחים יגדלו במדבר. זאת אומרת, באיזשהו מקום תפוחים ותפוחים טובים. אבל מצד שני מסתבר שהתפוחים מן המדבר, התפוחים האלה הם דווקא כן גדלים לפעמים במדבר, בניגוד למה שחשבה ויקטוריה. כי התפוחים בעצם, דובי מצליח לגדל במדבר תפוחים נהדרים. ודווקא במדבר, היא זכתה רבקה לאהבת אמת, שהיא לא הייתה זוכה בסביבה החרדית. בעצם, זה בעצם הכותרת, זה בעצם של הסיפור, ממקדת את הנושא המרכזי של הסיפור. זה בעצם השינוי שחל בתפיסה של ויקטוריה. זאת אומרת, יש את התפוחים, בעצם דרך התפוחים אנחנו יכולים להבין את הסיפור. תפוחים מן המדבר, תפוחים, מדבר. תפוחים צריך להשקות, ומדבר אין בו מים, נכון? ובכל זאת, אוקיי? תפוחים, ובכל זאת, וגם אם יש, נגיד לצורך העניין, התפוחים הם לא באמת הכי טובים, אבל כשהם באים מהאהבה, אז לפעמים הם הרבה יותר טעימים מתפוחים שגדלים. זאת אומרת, זה כמו שאומרים, שאני מעדיף לשתות מים בצריף עם משפחה אוהבת, מאשר שמפניה, שם קוד, בהרצליה פיתוח עם משפחה לא אוהבת. וכשאני שותה את המים, כוס מים, משפחה אוהבת בצריף, אז פתאום הצריף נראה לי כמו הרצליה פיתוח, כמו זה. זאת אומרת, זה שמפניה בצריף. אוקיי? זה המים, כאילו אוקסימורון. אז זה גם באיזשהו מקום אופציה. כן, אני לא אעלה אתכם בעוד מושגים, למרות שיש, אבל לא אעלה אתכם. זהו לבינתיים, אנחנו נמשיך, קודם כל נצא לדעת שאתם בעצם רואים את זה ומסתכלים לזה, אני אסתכל לפי הצפיות, ואז אני אקליט את המשך הסרטונים. בנוסף אני אצרף לכם, אני אוריד את זה, את התסקית רדיו שחלקכם שמעו, חלקכם לא הקשיבו, שמספר את הסיפור.